שלום לכולם, תודה רבה שבאתם לשמוח בשמחתי. לפני שאני אתחיל בדרשה, רציתי קצת לחזור אחורה. נולדתי בבית החולים לניאדו, לזוג הורים מאושרים, שחגגו לאחר כמה דקות את יום נישואיהם הראשון. נולדתי חודשיים בלבד לאחר פטירתה של סבתא מרים חיה, אמו של סבא יצחק, והוריי קראו לי על שמה, ועל שם סבתא חיה, אמה של סבתא לאה. זה היה מרגש. מרים חיה, בת צביה. מזל טוב. מזל טוב. זכיתי להיוולד לבית משפחת אבידן. בת בכורה להוריי האהובים, נכדה ראשונה לסבא וסבתא מצד אמא, ונינה ראשונה לסבא וסבתא מאזורים. בשנה הראשונה של חיי נסעתי כל יום עם אמא שלי ללימודי תואר ראשון במוזיקה בירושלים. אין ספק שזה השפיע עליי לא מעט. אהבתי לשיר, אז שרתי. ושרתי. אלו. עתידי חדדה, חלום חלמתי, בלילה במיטה, ובחלום הייתי אותך, בשמיים בעיניים, ואמר לי כך, באתי משמיים, הגעתי מדודים, הגעתי לכל הילדים, הגעתי שלום לכל הילדים. שנה, אני יוחנן בשואל, רוז וחנה אני רוז ושרמן. אבא ואמא השקיעו בי ודאגו לחנך אותי יפה. בייחוד אבא השקיע רבות ודאג שאוכל לעוף על החיים. אין ספק שהם לא היו המחנכים היחידים שלי, אבל אני לא פרארית, וגם לי היה סיי בעניין. אתה דולבה! חיה! אתה בי! אל תשמע אותי! כל כך בטוח! אז גדלתי, וכבר בגיל 4 למדתי לרכב על אופניים. וואי. אז לאט לאט אני גודלת, ואוהבת לא מעט דברים. אני אוהבת לטייל עם אבא. כדורסל. אוהבת להכין עוגות, ואוהבת נשיקות. איכס, לא באמת. ובמהלך השנים הצטרפו אליי כמה אחים. עוד הים, עמיחי, אורי בצלאל, אמונה, הלל, ואחרונה חביבה, יאללה. אז היום אני חוגגת בת מצווה. וזו הזדמנות לעצור רגע ולומר תודה. תודה לבורא עולם. תודה רבה לאבא ואמא שלי, שאני יודעת כמה הם משקיעים בשבילי ואוהבים אותי. תודה רבה לסבא וסבתא, לדודים, לאחים המתוקים ולכל מי שמלווה אותי, שהוא חלק מהפסיפס שלי. לכבוד הבת מצווה שלי, רציתי לשתף אתכם קצת במחשבה קצרה על מרים הנביאה, שאיתה אני חולקת את שמי ושאני ממש מתרגשת ללמוד ממנה. מרים, אחות משה ואהרון, ליוותה את עם ישראל ביציאת מצרים. היא הנהיגה את אנשים בטיפולים ומחולות. באהבה, באמונה, בשמחה ובהנהגה נשית מיוחדת. לפי ספר סדר הדורות, מרים הייתה גדולה ממשה רק ב7 שנים. ובהיותה ילדה צעירה, עמדה מול מציאות לא פשוטה. פרעה גזר להשליך את כל הבנים ליאור, אך הוריה, מרוב צער, החליטו להיפרד כדי שלא יהיו להם עוד ילדים.
אבל מרים, למרות שהייתה עוד ילדה קטנה, קמה ואמרה את דבריה באומץ רב. היא הבינה שצריך להמשיך להביא חיים, ועוד שיש תקווה. ושבעזרת השם יהיה טוב יותר. ובזכות האמונה שלה נולד משה רבנו, הגואל של ישראל. אתם מבינים מה זה? ילדה צעירה שהשפיעה על דורות ועל היסטוריה של עם ישראל. אני לא יודעת אם מרים, הילדה ממצרים, הבינה את משמעות מעשיה לדורות. אבל אני בטוחה שהיא ניסתה לעשות את המוטל עליה הכי טוב ולשם שמיים. ממרים הנביאה ועד סבתא מרים חיה וסבתא חיה היו מאות של דורות של נשים אמיצות שהעבירו את הלפיד הבוער של עם ישראל והוסיפו חוליה ייחודית להם בשרשרת הדורות. אני תפילה שאזכה להוסיף את החוליה הייחודית לי, סיפור בתקווה ואהבת השם על העולם, לשאת בגאון את הלפיד היקר ולהעבירו לדורות אחריי. אני מאחלת שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, שנלך ונלחם של הצדיקים והצדיקות באהבה, בשמחה ובאמונה גדולה. תודה לכם שבאתם לשמוח איתי. את הטוב בידה ותצאנה כל הנשים, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. ותצאנה כל הנשים, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. שירו להשם כי גאו גאו